מקסמן, מקשמן. אלינה מקרנה, מקשמן. מקשמנה. מקשמן, מקשמן. מקשמן! נשמע כמו שם של עוגה. רגע, אני אמשך את השם שלי, רגע. מה זה אחר הזה? מה התמונה הזאתי? זה אוזי, אתה לא זוכר את אוזי מלוגי? מי? אוזי מ... אוז מיוס ג'ונס, אתה לא זוכר את הסדרה הזאתי? אוזי? מי זה? לא יודע. אוזי, אוזי. לא זוכר. חייבתי את זה? רק אתמול, הצלחתי למצוא אותם את הסדרה. מה זה בכלל? אתה לא זוכר, כאילו טעים, ואנשים הרעים זה המחלות, וזה היה מאז מגניב, ו... היה את אוז. אה, זה כמו, כמו, נו, אם זה... שזה הכי, זה הדמות הכי מגניבה שהיה אי פעם בסדרות ילדים. תקוע, הוא מסתובב עם אקדח, ויש לו קרון מגניב כזה, והמדובב שלו ניגר גם. כל המדובבים שם הם ניגרים. מוק שמר! יש לי פי 250. תרשום פט 7. רש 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 רש. פט 7. זוז אבל יואו. אחד, one store guy. No more. אה! וואו! ניצחנו אחי, הרגנו את כולם. איזה מהר. פלנט דה בומב, ילו. ילו! שורט. פאקינג שיטר. יש לו פרי פייר. איתה. אופס, יריתי בצהוב. סבא! איך כולם רצים אליו לבדוק מה יש לו? מה זה? פלנט. איזה מניאק! לא רוצה, תן לו קיט, לא. לא רוצה. וואו! מיד. וואו! ביחד. שם 2. נו, אתה רציני כאילו? כן. איפה האדשוטים? איפה האדשוטים? יונתן, מה זה? לאן הם הלכו? כן, אני חושב. Through the wall. אני חושב על משמעות החיים. עוד אחד מאחור. הללויה. בום! פאק יו! אתה מוכן? סבבה? אני אבזר אותה, אהוב עליי, בוא. מעניין. אהוב תאומוי. מה אתה עושה? לא! אוי לדקה, לא רוצה יותר. נאמר לך... נו, תרוג אותו, יפית מה? הרגתי אותו! יפית מה? הבושון. מתחתיך. טוב שנעזוב, תרשום את הסטפס. קח את האופ, מאחוריך. יאללה, תרוג אותם, במי, תרוג אותם, תעשה לו וואנטאפים. נייס. עוד אחד. נייס. פפל, גט דה בום. פפל, גט דה בום. עוד אחד לידך שם, כן. קח את האינפורמנס, קח את האינפורמנס. אוי לא! נייס, גוד ג'וב. תביא את האור. אתה רוצה? כן, צרוק. לא אכפת לי. תסקח, יש לי כסף, נה? טוב, נו, שיהיה. וואו, איזה זריקה. מה היה פה? רגע, קח. סומן וואטס נאקי, טייק. למה? תשאיר לעצמך את זה. מיי גאד, רילי, פאקינג. מה אתה משנה, הוא לא עשיתי. איך הוא מנסה כאילו? כן, כבר פעם שנייה, בהתחלה הוא... איזה מיס. קילים. לא רוצה, אני מתחבר. נייס. אוי, השמן אחד, מה אתה עושה? You always go be, why you always go be, oh my god, stop. Why do the people rush to be? זה מה שאמרתי. לא שום אף אחד להרגע אותי. מה זה הפלש הזה? גייז, לטס גו אובי! גייז? כן, היא טמבל. עם קאקי? וטופ. כן. זה שורט! יו! אומייגאד!
מה? יואו, אני כל כך שם את זה בסרטון, אני כל כך שם את זה בסרטון. מה אתה... לא, הוא פשוט ימות. גם אני, כי הוא צ'יטר, מניה. מה הוא עושה? דג שמן אתה. עוד אחד קונקטור, קונקטור, אפס. מה אתה עושה? מה אתה עושה רילות באמצע החיים? מה אחוריך יחוי סוס? תירגע, אוקיי? ועצבנו. אמרתי לך. מה אמרת? מה שלא... אתה לא יודעת מי שהולך לבוא משם. אני כן. עשיתי לו בלוק לסאור. רפרוט, רפרוט. שמור, שמור. אני שומר שוט. שמור שם הבא הזה, בפוטמנס. כן. אולי נעשה את מה שעשיתי. אחי, זה עוד פעם שם, אני מבטיח. לא, זה שוט. וואי, תודה, הוא בדיוק שעבר לי איזה רמתה שאת... היי, מה קרנה? תגיד, תעשה לי. לא, לא, לא. איזה עקום הצעת. איי! כתב שאתה. לא, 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 תהיו... סליחה. הייתי להרוג אותו, לא אותך. אתה תהיה מניאק כלפיי. ראיתי אותך מת, אחי זה רק כאילו יש מנפל אחורה על הגן. תרוג אותו, תרוג אותו, נו, אחי. תרוג אותו, איזה נו בטף. אבל הוא מתקמפר שם, למה אני? די, די למלחמות. לא, די למלחמות. תרוג אותו כבר. לא, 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 די למלחמות, כפרה. כולה לך לתחת. תרוג את השני. גם לך. יו, אחי, מה זה הספריים האלה? ווטאפ, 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 ווטאפ. ווטאפ. What's up?